תראו, כל יום פונות אליי לקוחות שמחפשות לעשות החלקה לשיער שלהם. ופה נמצאת הבעיה. החלקת שיער בהכרח פוגעת בשיער והורסת את סיב השערה ואת השורש ואת בריאות השיער. וזאת בלי להזכיר את כל הנזק הבריאותי כמו עשן מסוכן, חומרים כימיים שנוגעים בראש. תראו, כל יום פונות אליי לקוחות שמחפשות לעשות החלקה לשיער. ופה נמצאת הבעיה. החלקה לשיער בהכרח פוגעת בשיער, פוגעת בשורש, פוגעת בסיב השערה, וזאת בלי לדבר על כל הנזקים הבריאותיים שהחלקה יוצרת. מעל עשור אני עובד בשיטה שנקראת טיפול אמינו. טיפול אמינו זה לא החלקה במובנים של נזק ותופעות לוואי. טיפול אמינו מביא איתו תוצאה של שיער חלק, בריא, נעים למגע ובעל תנועה טבעית. כאן באינסטגרם שלנו רון_אקו סלון תוכלו לראות הרבה תוצאות של לקוחות לפני ואחרי וגם עדויות. שואלות אותי, האם טיפול אמינו מתאים לכולם וכמה זה עולה? התשובה שלי היא כן, טיפול אמינו מתאים לכולם, ואם את רוצה לדעת מה המחיר בשבילך, אני מזמין אותך לענות על שאלון קצר ואני אחזור אלייך בהקדם.